אהלן, שלום לכל התלמידים שלנו ב-Easy Way. בשאלה הזו נותנים לנו מעגל ושואלים אותנו מהו הגודל של השטח השחור התחום על ידי שני הכתרים. בעצם שני הישרים האלה הם כתרים. כדי למצוא את השטח השחור, שני השטחים השחורים הם בעצם שתי גזרות במעגל. נצטרך למצוא את הזוויות המרכזיות שלהם ונשתמש בנוסחה למציאת גזרה, לחישוב שטח גזרה במעגל, ונוכל למצוא את השטח של שני השחורים. אז איך נגיע לזווית? אנחנו רואים שהזווית הזאת היא בת 120 מעלות, מכאן שגם הזווית הלבנה השנייה היא בת 120 מעלות, מפני שאין זוויות קודקודיות. מכאן ששתי הזוויות הלבנות ביחד הן בנות 240 מעלות. עכשיו, הזווית הזאת, כל הזווית המרכזית, בעצם מרכז המעגל, 360 מעלות. כדי לחשב את שתי הזוויות השחורות, נחסר 360 פחות 240, ונקבל שסכום שתי הזוויות השחורות הוא 120 מעלות. מעולה. עכשיו, אנחנו צריכים לחשב שטח גזרה. במקום לעשות בנפרד, כלומר זו 60 וזו 60 מפני שהן קודקודיות, אפשר כבר לחשב את שטח הגזרה עם הזווית הזאת, 120 מעלות, שהיא בעצם סכום שתי הגזרות. אז אנחנו הולכים לחשב עכשיו את סכום שתי הגזרות, והנוסחה היא הזווית המרכזית, 120 מעלות, לחלק ל-360 כפול שטח המעגל. מהו שטח המעגל? אנחנו יודעים שהקוטר הוא 10 סנטימטר, מכאן שהרדיוס הוא 5. רדיוס בריבוע הזה 25 כפול פאי. ו-120 לחלק ל-360 זה בעצם שליש כפול 25 פאי, והתשובה היא 25 פאי חלקי 3, זוהי תשובה מספר 3.